אנחנו בפרק ב' פסוק א'. טוב, אחרי שלמדנו בשיעורים האחרונים על הטיפול של אליהו במלך החזיה, שגמר מהר מאוד את המנדט שלו, כמו שכתוב בפסוק י"ז בפרק הקודם, וימות כדבר אדוני אשר דיבר אליהו, וימלוך יהורם תחתיו בשנת 2 ליהורם בן יהושפט מלך יהודה, כי לא היה לו בן. כלומר, לא רק שהמלכות שלו הייתה קצרה, אין לו יורש, זאת אומרת בבת אחת הקדוש ברוך הוא נתן טיפול שורש, ויתר דברי החזיהו אשר עשה לו הם הכתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. בזה החזיהו גמר את העניין שלו. אנחנו חוזרים עכשיו לאליהו. כן, יעקב. יש לנו תשובה על זה שהחזיהו הוא כן בן של איזרל או שלא? כן. הוא כן הבן של איזרל? כן, ראיתי מישהו שכותב זה, פירוש שהוא היה הבן של איזרל. אז יש הרבה שאלות. מה הרבה שאלות? למה, איפה ראינו שהקדוש ברוך הוא מקפיד עד כדי כך שהוא שולח נביא למישהו שהוא גוי שעובד עבודה זרה? למה הוא צריך למנות לאליהו בכלל? שהוא גוי, מה אתה רוצה ממנו? נכון שיש לו מצוות נוח לשמוע, כולל לא לעבוד עבודה זרה. יכול להיות שהאחיו גייר את האיזרת. מה זה? יכול להיות שהוא גייר אותה. לא בטוח שהוא רואה גוי. זה באמת, זה דבר קצת סתום הדבר הזה, צריך באמת קצת לחקור. קשה לחשוב שבאמת החזיהו היה ממש גוי, וחוץ מזה הוא מלך על ישראל, ומה שהקדוש ברוך הוא מטפל בחזיהו זה הוא מטפל בישראל. צריך להבין, אנחנו לא עסוקים בתנ"ך בעניין פרסונלי. אנחנו פוגשים סיפורים על אנשים מסוימים, הנושא האמיתי זה לא הם עם ישראל, הם פרטים של הכלל, המלך של העם, זה מה שמעניין. משה רבנו זה משה אמת ותורתו אמת, זה תורת משה. זאת אומרת, תמיד זה לא כמו אצל אומות העולם שמספרים לך את הסיפור של זה והסיפור של זה והסיפור של זה והסיפור של זה. מה שמעניין זה איך הקדוש ברוך הוא מנהל את עמו דרך פלוני או אלמוני. עכשיו אנחנו בעצם מגיעים לפרשה האחרונה, לפחות הגלויה בתנ"ך, על אליהו. מיד בהתחלה בפרק ב' התנ"ך מודיע לנו שזה הולך להיות עכשיו הפרק האחרון על אליהו. ויהי בעלות אדוני את אליהו בסערה השמיים. וילך אליהו ואלישע מן הגלגל. ויאמר אליהו אל אלישע, שב נא פה, כי אדוני שלחני עד בית אל. ויאמר אלישע, חי אדוני וכן נפשך, אם אעזבך, וירדו בית אל. ויצאו בני הנביאים אשר בית אל אל אלישע, ויאמרו אליו, הידעת כי היום אדוני לוקח את אדונך מעל ראשך? ויאמר, גם אני ידעתי, החשו, החשו זה תשתקו. ויאמר לו אליהו אלישע, שב נא פה, כי אדוני שלך אני יריחו. ויאמר, חי אדוני וחי נפשך עם עזבקה, ויבואו יריחו. ויגשו בני נביאים אשר ביריחו לאלישע, ויאמרו אליו, הידעת כי היום אדוני לוקח את אדונך מעל ראשך? ויאמר, גם אני ידעתי, החשו. ויאמר לו אליהו, שב נא פה, כי אדוני שלך אני הירדן נא. ויאמר, חי אדוני וכן נפשך עם עזבקה. וילכו שניהם, וחמישים איש מבני הנביאים הלכו ויעמדו מנגד מרחוק, ושניהם עמדו על הירדן.
אליהו הולך להסתלק, עוד נברר איך הוא מסתלק מן העולם. סיפור מיוחד מאוד, אולי לא פשוט. אבל לפני שאליהו מסתלק, בכל זאת קראנו עכשיו שבעה פסוקים. מה הפסוקים האלה הם באים להגיד? מה יפה, יפה. אליהו אומר, מה זה המקומות האלה שמוזכרים פה? מה התנך רוצה? וכאילו חוזרים על אותם המילים, ויש תחנות לעבור. אליהו בעצם אומר לאלישע, מה קרה? יש לי עוד תחנות. וכמובן אנחנו רואים שאלישע לא מוותר ומקלווה אל רבו, ולא נותן לו לעבור תחנה תחנה לבד. אבל באמת דבר ראשון אנחנו שמים לב שלקראת הסתלקותו מן העולם אליהו עובר תחנות תחנות. מה התחנות האלה אומרות? סתם שמות של מקומות? זה דבר מאוד מעניין. התחנות האלה שמוזכרות כאן זה דבר מאוד מעניין. זה דבר ראשון. באמת שאנחנו רואים בפסוקים האלה זה בולט מאוד. מהו הדבר השני שאנחנו רואים? כולם יודעים. כולם יודעים. יפה מאוד, חזק וברוך משה. כולם יודעים. אליהו יודע, ברוך שאליהו יודע. הנביאים, בני הנביאים, מי זה בני הנביאים? תלמידים שלו. תלמידי נבואה, של מי? של אליהו הנביא, יודעים. והם אומרים לאלישע, אולי אתה לא יודע, אז מה הוא אומר? לא, גם אני יודע. לא מדברים על זה. כולם יודעים. זאת אומרת, הסתלקותו של אליהו מן העולם זה לא סוד כזה גדול, אלא לפחות מי יודע. מה המכנה המשותף לשלושת אלה שהזכרנו? מה? כולם נביאים. מי שבעולם הנבואה יודע. עכשיו זה לא דבר כל כך רגיל שכל כך הרבה אנשים, כן, פה כתוב 50 במספר בני נביאים, היו הרבה. אנחנו בתקופה שהנבואה בישראל היא מצויה, זה לא דבר כזה נדיר. אנחנו רואים שמי שנמצא בעולם הנבואה הוא יודע על הסתלקותו של אליהו. גם אלישע? הוא אומר, גם אני ידעתי. אתה לא שומע שהוא אומר כל הזמן גם אני ידעתי? אתה לא רואה, גם אני ידעתי, גם אני ידעתי. פסוק ג', גם אני ידעתי, הוא אומר מפורש. פסוק ג', פסוקי, הם אומרים לו, בוא נגלה לך משהו. מה הוא אומר? אתם לא מגלים לי כלום. אני לא יודע? אני יודע שאני יודע. כל מי, לא מדברים על זה. איך ישו? לחשות זה. הם לא ידעו? לא מדברים. מה? הם לא ידעו שכך לא ידעו. לא, רק רגע. מי אמר שכשיודעים לא צריך לשתוק? זה היום הזכות לדעת. יש זכות לשתוק. כולם מדברים על זכות לדעת. יש את הזכות לשתוק. יש דברים שלמרות שיודעים, לא מדברים. מה? כן. אתה לא חייב לדבר על זה, לא מדברים על זה. למה לא מדברים על זה? זה שאלה מעניינת. למה מדברים על זה? ששייך לעולם השתיקה. יש דברים ששייכים לעולם הדיבור, יש דברים ששייכים לעולם השתיקה. כל יום, למשל, אנחנו נפגשים עם תפילה שנקראת תפילה בלחש. מה קרה? למה אי אפשר להגיד את זה? זו תפילה ששייכת לעולם הלחש. זה לא רק, יש לזה טעמים על פי הפשט, שלא להפריע למי שנמצא לידך, ואתם שמים לב שכשאתם מתפלים 18 ומישהו לידך מדבר בקול רם, הוא מפריע לך. אבל חוץ מזה, זאת תפילה בלחש, ככה היא נקראת. נקראת תפילת העמידה, היא נקראת תפילה סתם, אבל היא נקראת 18, תפילת 18, היא נקראת תפילה בלחש. יש דברים ששייכים לשתיקה. אז מה אומר אלישע? אני ידע.
ידעתי, מה אתם, זה לא, אם זה מצד הידיעה, כולנו יודעים. עם כל זה שכולנו יודעים, לא מדברים על זה. אבל האם ככלל, נביא מסתלק מן העולם אחרי שמונת הקילו? לא חייב. לא חייב. לא. יכול אדם דן, יכול להיות שנביא קיבל להתנבא לתקופה מסוימת. אחרי שהוא סיים את תפקידו כנביא, יחזור למלא את תפקידו כראש ישיבה, כרב, כתלמיד חכם. לא חייב להיות. אדם לא נהיה נביא לעולם, חוץ ממשה רבנו. משה רבנו זה חשבון. מרגע שמשה רבנו הפך להיות נביא, הוא לא פסק מלהיות נביא לעולם. זהו. אבל הנביאים אחרים לא חייבים להיות. לא, לא חייבים להסתלק. הסתלקותו של אליהו זה לא רק בגלל סיום נבואתו. לכן גם הסתלקותו היא מיוחדת. יש עוד שאלה, לצלת הפסוק הראשון, כתוב אליהו ואלישה מן הגלגל, ואחר כך כתוב עד בית אל, ואחר כך ויורדו בית אל. ובית אל יורד בדרך כלל זה לירושלים. אתה יורד מירושלים לבית אל, אבל פה בית אל בזמן היורד מגילה אין קשר, אתה לא יורד, אתה עולה. מי אמר? בגילד בית אל ירושלים גילגל גילגל בית אל. אתה אמרת גילד כי אליהו הגילדי, אבל הוא לא שם. לא, לא, גילגל. מי אמר? איפה זה גילגל הרב בכלל? זה גב ההר. על גב ההר? כן. איזה הר? בית אל יותר גבוה מגילגל. זה בכתף ההר. מה? גילגל זה בכתף ההר, בין הדיקה לבין ההר. לא יודעים בדיוק איפה זה. כשעולים מבקעת הירדן, אז עולים לגב ההר, שם נמצא גילגל. עכשיו מבחינה גיאוגרפית אני לא יכול להגיד לכם. טופוגרפית אני לא יכול להגיד לכם, כי לא בדקתי טופוגרפית, אבל זה לא הנושא. לא, התנ"ך לא מתעסק בטופוגרפיה. כן, אבל פה אם הוא יורד אם הוא נותן לנו את המקומות, זה נותן לנו כדי להבין משהו, אבל זה לא קשור לטופוגרפיה. בוודאי. למשל כתוב שיעקב אבינו, בואו אתן לכם הוכחה גדולה שהתורה, התנ"ך לא מתעסק בטופוגרפיה. שכתוב שיעקב אבינו שלח את יוסף מעמק חברון. מה אומר רש"י? אומר רש"י במקום, מה זה עמק חברון? חברון זה יותר גבוה מירושלים. מבחינה טופוגרפית, אתם יודעים שחברון מבחינה טופוגרפית היא גבוהה יותר מירושלים. כן? מבחינה טופוגרפית כן. אז מה אתה אומר אם יהיה?